ערב טוב, קהל נכבד, איזה כיף להגיע אליכם כאן לנתניה, הקהל הכי טוב בארץ, אמרתי לכם כבר? אנחנו שמחים, גאים ומתרגשים לנעול איתכם את הסדרה הכל כך מרגשת הזו שהתרגשה עלינו בשבועיים האחרונים. תזמור את ירושלים, מזרח ומערב. והיום, למרות שאני אומר את זה כל פעם, היום יש לנו קונצרט יוצא דופן במיוחד בשבילכם. אבל אמיתי, תמיד אני דובר אמת, הפעם במיוחד אני צודק. הגיעו אלינו, כפי שבוודאי שמתם לב, שישה אורחים הישר ממרוקו, שאנחנו כל כך שמחים שהם איתנו. למעשה, ותכף אני אציג אותם בשמות, הם איתנו כבר שבועיים, אז אנחנו מרגישים כאילו הם חלק מהתזמורת. אנחנו מוכנים שהם יישארו איתנו ושלא יחזרו לשום מקום, ושנמשיך ככה. אז בואו תעזרו להם להרגיש טוב, בסדר? ראשון, מנהל ההרכב ונגן אתר וחבר טוב, וגם מדבר עברית אגב. אנס נג'אר! אנס, שואלים מה אתה יודע בעברית. שלום. אתה מדבר, לא? קצת, הוא אמר. לידו נגן עוד, באמת אחד הטובים שאני שמעתי, יהיה לכם, תהיה לכם הערב הזכות להתענג על צילי העוד של פהד רונדה. הוא מחזיק שני סוגים של קמנג'ות, גם כינור וגם ויולה. תעשו מחיאות כפיים בבקשה לטארק אלחסוני. חברי היקר, שכבר הספקנו לעבוד ביחד בכל מיני הזדמנויות, ואני כל כך שמח שהפעם זה במסגרת התזמורת, הוא גם מנגן קמנג'ה והוא גם יפלי בשירתו. מחיאות כפיים לאנס בלהשמי. שני זמרים נפלאים יש איתנו גם הערב. הראשון, אדם שכל מילה שאני אגיד על הקול שלו מיותרת, כי אתם כבר תשמעו לבד, רשיד אל-עלמי. ולפי חוקי הנימוס הייתי אמור להציג אותה ראשונה. על אחת כמה וכמה שאצל המרוקאים זה חשוב במיוחד לכבד. אבל היא כבר יודעת שאני בעייתי, אז היא סולחת לי. מחיאות כפיים סוערות לדיאז ניבר. אנחנו נפתח בקטעים מתוך האלה האנדלוסית. האלה האנדלוסית, למעשה, המוזיקה הקלאסית של צפון אפריקה. מוזיקה שנוצרה בתור הזהב, בתקופה שבה יהודים ומוסלמים חיו ועבדו ויצרו ביחד מוזיקה בהרמוניה, בדיוק כפי שאנחנו עושים כאן על הבמה. מוזיקה מאוד מאוד מורכבת, מאוד מאוד ארוכה. למעשה המוזיקה כתובה בנובות, כלומר כמו סוויטות מוזיקליות, כמו יצירות מוזיקליות. כל אחת מ-24 הנובות הייתה מוקדשת לאחת משעות היממה. עזבו את זה שכל נובה בפני עצמה ערכה איזה 4 שעות, כן? אבל עקרונית היא מכוונת לשעה אחת משעות היממה. אנחנו כמובן לא נבצע לכם 4 שעות, אלא רק טעימות. נפתח בקטע מתוך קודם ג'דיד. תהנו. מכירים קודם ג'דיד, לא? בבהילו יצאנו מן... בסדר? תודה. Thank you.
Ah
جيال جمعنا موسى باني واحد نغوزيا جمعنا موسى باني واحد نغوزيا عريف ومزعبان بيوصلوا يبخان ويرضى بالهجراني بيوصلوا يبخان ويرضى بالهجراني بيوصلوا يبخان علاش يا معذب قلبي وعلاش فيا العدا والناس قم ترغب الله قم ترغب الله
מכירים כשהולכים לשמוע בטהובן בקונצרט, יצירה שלא מכירים, ואז אחרי כמה זמן לא מבינים מה קורה, לאן זה. אז בפעם הבאה שמישהו אומר לכם שככה זה מוזיקה מערבית וככה זה מוזיקה מזרחית, תזכרו שגם במוזיקה מזרחית וגם במוזיקה צפון אפריקאית יש קלאסיקה. ומי שלא מכיר את זה, זה נשמע לו, רגע, מה? אבל מי שכן מכיר רואה את את הדרך שהמוזיקה הזו עושה, איך אתה מתחיל במקום אחד ואתה עולה ועולה ועולה ועולה. אז תנסו, מי מכם שמרגיש את זה, אני לא צריך לספר לו, מי שלא, תנסו להתחבר. ואם לא, אז לכו תשמעו בטהובן. אגב, אני אבוא איתכם, כן, בכיף, לא משהו נגד בטהובן, חס וחלילה. אנחנו לוקחים רגע את נחתה, אם אנחנו כבר בבטהובן, ועוברים לקלאסיקה אלג'יראית, יא קלבי חלי אל-חל, דיאז ניבר, בבקשה. وصغاني ما
ريمون رمتني شغيفت بيها طلعت من الطاق عسى نديها تنشد وتقول في أول شعرها هيل الأندلس يفهم بالإشارة אז ניבר. צחיקה אותי פה הגברת, אני לא יכול. אנחנו ממשיכים עם קטעים מתוך האלה האנדלוסית. בטהובן, כן? של מרוקו. אנחנו ממשיכים עם קטעים מתוך האלה האנדלוסית, נובת העושק, פתייחי של העושק. פתייחי זה המקצב, עושק זו הנובה. לכל נובה כזו יש כמה סריות של קטעים, כל אחד מהם במקצב אחר. אנחנו בחרנו לבצע לכם קטעים מתוך הפתייחי. תהנו. Thank you.
טוב. וי? פה סיימנו עם הקלאסיקה. זה היה בשבילך. ומכאן ואילך מתחילה החגיגה. תהנו, נתניה. מכירים סלים הללי? שמעתם? כן? תכירו את רשיד אל העלמי, בבקשה. مساكين
زلت النادي دي ما نستني هيلي حياني هيلي حياني هيلي حياني هيلي حياني أو سباب محالي هيلي حياني هو سباب محالي لونه فعياني
بنت بلادي سلموني عيني بنت بلادي سلموني عيني على الزين اللي فيك قلبي جاي يبغيك على الزين اللي فيك قلبي جاي يبغيك
قابنا لك المغرب نكبر مالكنا الغالي يحسن تدبر مالكنا الغالي يحسن تدبر مالكنا الغالي يحسن تدبر مالكنا الغالي يحسن تدبر يا وليدي الله ينصر سيدنا يا حبيبي يا وليدي أو يا حبيبي رد بالك هذه بلادك رد انت محسود عليها رد بالك هذه بلادك رد انت محسود عليها رد بالك هذه بلادك رد انت محسود عليها أناس بالهاشمي עד עכשיו נהנים אני שם לב לא אני שואל שאלה בשביל שיהיה לי רגע לסדר את ה... כבר לא צעיר בכל זאת לפתוח? אני אספר לך מה העניין. יש לנו סנדוויץ'ים בתזמורת, הבחור שעושה סנדוויץ'ים לתזמורת עושה סנדוויץ'ים מצוינים. הבעיה היחידה שלי, כן כן, הבעיה היחידה שלי שאם אני אוכל סנדוויץ' לפני ההופעה אני לא יכול לסגור את המכנס הזה. אז אני... איפה היינו? זו הפעם האחרונה שאני מדבר הערב, ולפי מה שאני אומר זה סימן טוב. הכי חשובות וחשובים, כל אחת ואחד מחברי התזמורת הנפלאים האלה שאני אוהב כל כך, תזמורת ירושלים, מזרח ומערב. תודה רבה לחברת ההגברה והתאורה שלנו, צליל העמק. ולאיש הסאונד האחד והיחיד שלנו, אלדד תמיר, מזרח ומערב. רגע, בסוף, בסוף, בסוף. תודה, נשמה. רגע, נעשה את זה מסודר בסוף. אני אסמן לך מתי, ונעשה כאילו לא דיברנו על זה. בינינו, אה? תודה רבה. יש, יש, פשוט פחות טוב. תודה רבה, עצומה, ענקית, מכל הלב, לחברים הנפלאים האלה, שאנחנו מסיימים איתם עכשיו שבועיים, באמת יהיה לנו קשה להיפרד. באמיתי, בקטע גם מוזיקלי וגם חברי. אני רוצה, אני יודע שהייתם רק בקונצרט הערב, אבל אתם קהל כל כך טוב, תעזרו לי בבקשה. למחוא להם כפיים על כל השבועיים האלה שהם איתנו. לאנס, לפהד, לטרק, לאנס, לרשיד ולדיה. יושב פה בקהל איש חכם שאמר לי פעם שאסור לנו לטעות ולחשוב שקונצרטים כאלה יביאו את השלום, אבל אם היה לנו שלום, כמה קונצרטים כאלה היו לנו?
יש לי פה יש לי פה גלויה כזו. קיבלתם כאלה בכניסה? איזה כיף שאמרתם כן למעקהל שלנו. אם אתם אומרים לא, עכשיו אנחנו מנהלים על זה דיון 40 דקות. פה מפורטת לכם כל העונה הנפלאה שהולכת להיפתח כאן בהיכל התרבות היפהפה הזה בנתניה בנובמבר. אנחנו פותחים אותו כאן עם הג'יפסי קינגס ויהודה שוויקי, ממשיכים משם אל קונצרט עם שי צברי ואיווה, קרם התימנים, ממשיכים משם אל קונצרט מחווה לאשר מזרחי, משה לוק ויובל טייב, ומסיימים את העונה במחווה לפיירוז עם מירה עוואד ועמל שהין. בבקשה, עזרו לנו לעזור לכם, לעזור לנו לעזור לכם. מלאו את הפרטים שלכם ביציאה, אנחנו משם כבר נעשה את הכל. נשמח, נשמח, נשמח לראות אתכן ואותכם איתנו בעונה הקרובה, כי כמו שאני אומר לכם תמיד, ואתם יכולים לבדוק אותי, אני לא אומר את זה בשום מקום אחר, הקהל הכי טוב בארץ בנתניה, תודה רבה לכם, נתניה, תודה. זהו, אמרנו תודה לכולם, נכון? כזה עוד לא קרה לי. אני רוצה להגיד תודה לתזמורת, לתום ולאורחים על ההזמנה. יושבים פה בקהל 26 כבדי ראייה עם מלווים שהוזמנו לערב הזה במיוחד. תודה רבה לכולכם. גמרנו לדבר. תהנו, תודה רבה לכם.
علاش يا اللايم خلتني هايم بكى
وقل لي علاش انه ما حلاش وعلاش يا غزالي
لو كان قلبي معي ما اخترت غيركم ولا رضيت سواكم في الهوى بدلا لو كان لو قلبي معي ما اخترت غيركم ولا رضيت سواكم في الهوى بدلا لكن Salut
زيد حبيبي ها هو زيد غزالي ها هو غزالي مالو غزالي ايدي